נמצאים כבר באמצע הספר של שערי העבודה, מה זה באמצע? בעוד ג' ואנחנו נמצאים גם לפני יום הכיפורים ונראה איך הדברים מתקשרים אלינו לימים הללו. ראינו שהרב אומר שהקדוש ברוך הוא בחר בישראל מכל 70 אומות, למה? לא בגלל שהם ניצחו באירוויזיון אלא בגלל שהם מקיימים את המצוות ואת התורה, לא בגלל שהביאו גביע בכדורגל ולא כל השטויות האלה, זה שייך ליוונים. אנחנו מקיימים תורה, מקיימים מצוות, וזה נאמר בפסוקים שראינו בפעם הקודמת, אומרת, כי מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו, ואתכם לקח השם וכו'. ומכל 12 שבטי ישראל בחר השם יתברך בשבט לוי, שנאמר בעת ההיא הבדיל אדוני את שבט הלוי, ואומר המעט מכם כי הבדיל אלוהי ישראל אתכם, ומכל שבט לוי בחר באהרון עליו השלום, בנה בחריו לעבודת הקורבנות, שנאמר ויהי האיש אשר יבחר אדוני הוא הקדוש, ואומר ובני עמרם אהרון ומשה, ויבדל אהרון להקדישו קודש קדשים, ובניו עד עולם להקטיר לפני אדוני לשרתו ולברך בשמו, ואומר ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך, ואומר ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך, ואומר כי בו בחר השם, ואומר ונגשו הכהנים בני לוי, ואומר ובחור אותו מכל שבטי ישראל וגומר. מכל 70 ארצות שאברהם השם יתברך מכולם בחר ארץ ישראל, שנאמר את אשר אדוני אלוהיך בא, דורש אותה, והנה כי ראה השם יתברך ארצו, שנאמר על עמי ונחלתי ישראל, וגומר ואת ארצי חלקו. ואומר עם השם אלה ומארצו יצאו. זאת אומרת, רב הולך פה שלב אחרי שלב. עם ישראל, שבט לוי, מכל הארצות את ארץ ישראל, ומכל ארץ ישראל בחר השם בירושלים. ככה אנחנו עולים מדרגה אחרי מדרגה. כל אלה למה? כל אלה למה? מה כל העניין הזה? מה זה כל זה? אתה רואה שהכל נסוב על דבר אחד, ציר אחד להם. עבודת השם, עבודת הקורבנות, דבקות בבורא יתברך, תפילה שמתפללים בקיבתי בית תפילה יקרא לכל העמים. ובתוך ירושלים יש לך את הקודש, ויש את קודש הקודשים. וקודש הקודשים נכנס בה כהן פעם בשנה, וזה ביום הכיפורים. פעם אחת בשנה, ביום הקדוש ביותר בשנה, נכנס האיש הקדוש ביותר בישראל, שזה הכהן הגדול, ומתפלל שם תפילה קצרה. וכמה הכנות היה מתכונן הכהן הגדול כדי להגיע ליום הזה? משנה הראשונה, מסכת יומא. שבעת ימים קודם יום הכיפורים מפרישים כהן גדול לשכת פלהדרין. וכל יום היו מזים עליו אפר פרה אדומה. אתם יודעים מה שזה, איזה דברים היו עושים איתו. ומלמדים אותו עבודת הקורבנות, כדי שיהיה בקי ורגיל. מעבירים לפניו פרים ואלים, כדי שיהיה רגיל ובקי בעבודת היום. וואו, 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 מפרישים אותו מביתו, שיהיה טהור, שיהיה נקי. ואז הוא מגיע ליום הכיפורים, וביום הכיפורים הוא עובד. איזה עבודות, וואו, וואו. אתם יודעים מה זה עבודה של יום הכיפורים? הוא מתחיל את הצום. לא נותנים לו לאכול הרבה, כי המאכל מביא את השינה, אז גם זה מסכן, לא נותנים לו לאכול הרבה, ואסור לו לישון כל הלילה. תראו לעצמכם, הוא נמצא בירושלים. הם בגדים שהם צמודים לגופו, אין גופייה, אין סוודר, כי זה חציצה בעבודה. הוא צריך לעבוד בלי נעליים, בבית המקדש זה בלי תקרה, וזה ירושלים, אל תשכחו. זה קצת חם שם. קורמים, והרצפה רצפת שיש, קפואה. כל זה הוא צריך לעבוד עבודות, וכל היום יש לו עבודות, עבודה אחרי עבודה. וגם בלי לישון ובלי לאכול, וואו, וואו, איזה דבר זה. רבותיי, תראו כמה הכנות כדי לגשת אל הקודש פנימה, ולכפר על בני ישראל, וכפר בעדו ובעד ביתו, בעד כל קהל ישראל. כמה עבודה. אנחנו קוראים את סדר העבודה ביום הכיפורים, מי שמסתכל על המילים מתרגש, בפרט מי שלמד את הגמרא מסכת יומא, ומבין באמת קצת איך העבודות היום מתבצעות, זה מרגש. להבין, רבותיי, ילוד אישה לאיזה גובה יכול לנסוק. אתה יכול לקחת מזה גם דוגמה ולראות ש... למה קורא לזה לשכת פלהדרין? שאומרים פלהדרין, שאומרים פרהדרין, מה זה? אומרים חזל פלהדרין? פקידי המלך. מה זה קשור פקידי המלך? הלשכה הזאת נקראת לשכת פלהדרין. למה פקידי המלך? אומרים חזל, כי פקידי המלך מחליפים אותם כל שנה. גם שם היה את התקופה של מקדש שני, שכהנים גדולים היו מתחלפים כל שנה. נכנס, מת, נכנס הבא בתור. מת, נכנס הבא בתור. מת, הוא יודע שהוא מת.
הם היו קונים את זה בכסף, את הכהונה הגדולה, בשביל הכבוד, דאווין. הוא יודע שהוא הולך למות. רק בשביל הדאווין הזה שהוא נכנס. מי שנכנס והוא לא מתאים, הוא מת. קודש הקודשים, חלס. הלך הבן אדם. והיו מתים כמו זבובים, אחד אחרי השני. שזה קראו להם פלדרים, כי הם מתחלפים. תראו לעצמכם מה זה. אז היו כאלה שיוחנן כהן גדול, שימש בכהונה גדולה 80 שנה, זה היה שיא השיא. שר, חביבי. תראה מה שזה. תראה את ההבדל. אז הנה האדם יכול לראות בעבודת השם כהישג גדול, כעלייה גדולה, ובאמת הוא ראוי. ויש אחד שרואה בזה כאיזה כבוד, אתה יודע, אני ערב, יעשו לי זה. הוא מוכן אפילו למות בשביל זה, בשביל הגאווה הזו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. וזיכה אותנו להיות הבנים שלו. זרע אברהם, יצחק ויעקב. כן, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם שלא עשה לי גוי. אתה צריך להגיד את זה עם גיטרה, עם כינור ולרקוד. שלא עשה לי ביידן, שלא עשה לי אובמה, שלא עשה לי, אני יודע איך קראו לו טראמפ. ולא טראמפ ולא משנה מי שלא יזק שירק ולא יודע כל אלה. אין שיהיה, ולא להיות ג'וזף פסוס עם כל המיליונים שלו, לא שווה גרוש. היהודי הכי פשוט בעולם, מתעטר רחובות. מניח תפילין, שווה כל העולם כולו. אין לנו מושג מה זה יהודי. אנחנו, יש לנו בעיה בתפיסה להבין, כי אנחנו רואים עיניים, אדם יראה לעיניים, אז אתה רואה, מה, אני בן אדם, הוא בן אדם. לא! כי בך בחר השם אלוקיך. אתם יודעים מה זה יהודי ששם ביום הכיפורים? יהודי ששומר את השבת, יהודי שמניח תפילין ומתעטף בציצית, יהודי ש איך הזוהר הקדוש אומר? אם אין לנו רשות לאוזניים שלנו רגע אחד לשמוע, או לעיניים לראות, פעם אחת, איזה ירא שמיים ודבוקים בשם היינו. אתם יודעים, הזוהר הקדוש אומר, שמי שיוצא מביתו, מעוטר בתלית ותפילין, לבית הכנסת, לא לשם תפילין לבית כנסת, הולך לבית כנסת עם תפילין, ככה ברגל הולך עם התפילין והתלית, הקדוש ברוך הוא אומר בשמיים, ככה הוא צועק, הבו יקר לפלניה, תנו כבוד לאיש הזה, פלניה דיוקנה דמרה, לאיש הזה שהוא דומה לקונו. ככה הקדוש ברוך הוא אומר למלאכים. איך שהיית שומע את זה? שהשם אומר, תנו כבוד למשה, תנו כבוד לרועי, תנו כבוד לדוד, תנו כבוד לסער, תנו... אני? מי אני? הקדוש ברוך הוא מדבר עליך, היית מתעלף. אבל למה אתה צריך להתעלף? גם עכשיו תתעלף, זה אותו דבר. השם אומר את זה, רק אתה לא שומע בגלל שהעיניים שלך, האוזניים שלך, אין לך רק כוח לשמוע. תבין כמה אתה שווה, תבין מה המעלה שלך, תבין מעלה של הצום שאתה צם, המעלה של התפילות שאתה מתפלל. תדעו לכם, הבעיה הכי בסיסית של יהודי זה שלא מעריך את היהדות שלו, הוא לא מעריך את הנשמה הגדולה שבו, וזה כל הספר הזה. תבין, אתה גם יהודי, אתה גם גר בארץ ישראל. יהודי שגר בחוץ על הארץ, עם כל הכבוד לו, שיהיה הצדיק הכי גדול, המצוות שלו לא מגיעות למצוות שהיהודי הכי פשוט עושה בארץ ישראל. כך אומר רבנו הארי. אומר רבנו הארי על הפסוק, נותן נשמה לעם עליה ורוח להולכים בה. מה זה? אומר רבנו הארי, תראו, אנחנו צריכים לשמוח, איך אומר את ישראל, אנשים לא מבינים, כל פסיעה אתה עושה מצווה, קום ותהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, כל צעד בארץ ישראל זה מצווה. אז מעלה גדולה, אהבת הארץ, לדעת שזה פה ארץ, פה זה ארץ חמדת אבות, שזה האבות הקדושים חמדו והתפללו להגיע למקום הזה. תסתכלו על התימנים ועל המרוקאים ועל העיראקים ועל הלובים ועל האלג'ירים, כל מי שהגיע לפה נשק את האדמה ובכה. בכלל מי שהגיע לכותל המערבי זה היה חלום. לפני שכבשו את הכותל, מי דמיין? כשאנשים הגיעו לכותל נשפכו. בוא נע, אתה לא מבין, אנשים יושנים בלילה עם חלום כזה להיות ליד הכותל, רק פעם אחת לשים את הפה על האבנים ולהיעלם. אתה יכול להגיע לשם ולהתפלל, אתה מבין, מקום שלא זז השכינה ממנו, רבותי, אנחנו מבינים מה זה הדבר הזה להיות במקום הזה, זה הרי, מה זה העוצמה הזאת שזכית לה? אתה, חביבי, יש לך זכות גדולה ועצומה. אז הוא אומר רבנו הארי, נותן נשמה לעם מלא ורוח להולכים בה, רבנו הארי שאומר ככה, נותן נשמה לעם עליה. מי זוכה לנשמה? מי שגר בארץ ישראל, לעם עליה, עליה על ארץ ישראל. ורוח להולכים בה. מה זה רוח להולכים בה? אלה שבאים לבקר בארץ ישראל, באים מחוץ לארץ, רק רוח. אתם יודעים מה ההבדל בין נפש, בין נשמה לרוח, נפש, רוח, נשמה, איפה זה ואיפה זה. ורוח להולכים בה.
זה נמוך. אומר רבנו הארי, לפי זה תבין, גם כן, למה היום עושים בכלל שני ימים טובים של גלויות בחוץ לארץ, עושים יומיים. בארץ ישראל כל יום טוב זה יום אחד, חוץ מראש השנה. ראש השנה זה חשבון של הגמרא, משום שמה, שמה יחזור הדבר לקלקולו, אני לא אכנס לזה. אבל פסח, יומיים, שבועות, יומיים. כל חג שאתם חושב, כל חג הוא יומיים בחוץ לארץ, שני ימים טובים של גלויות, סוכות, יומיים ביום הראשון, יומיים ביום האחרון, הכל יומיים. למה? הרי היום יודעים לחשב את החודשים, יש לנו את ההלל האמורה שעשה לנו לוח, יודעים מדויק את התאריך, אין לנו טעויות. אז מה העניין? למה? אומר רבנו הארי, דע לך, שהיום מה שעושים את זה, על פי הקבלה זה, כי בשביל לתקן בחוץ לארץ, את מה שמתקנים בארץ ישראל ביום טוב אחד, שם צריך יומיים לתקן מה שמתקנים פה ביום אחד. שתבינו מה זה ארץ ישראל. מרוויה הצדיק הגדול, שיעבוד עבודה בחוץ לארץ, ויהודי פשוט בארץ ישראל, עבודה שלו יותר גדולה מהצדיק הגדול שעשה שם ייחודים גדולים. שתבינו מה זה, אנחנו בארץ ישראל. אז תאריך מה שיש לך. אתה גם יהודי, אתה גם בארץ ישראל. אתה גם ברוך השם זכית להיות שומר תורה ומצוות. ולא זה דבר מובן מאליו, אתה צריך להיות מאושר. אתה צריך להיות שמח. וואו, איזה כיף, מתקרב יום הכיפורים. יום כיפור זה יום שיהודי צריך להיות שמח בו. לא להיות עצוב, יום צום. לא היו יומים טובים לישראל כיום הכיפורים, הוכתו באב. אתה מתעלה למדרגה של מלאכי שרת, אומר ברוך השם, כבוד אחותו העולם ועד בכל רם. לא אוכל ולא שותה כמו מלאכים. פילי פלאות. אתה זוכה לקרבת אלוקים, וביום הזה יכפר עליכם, לתאר אתכם כל חטאותיכם. לפני השם תתהרו, צבח שמונת, בא המנך ומחבש אותך. כמה אתה צריך להיות מאושר? כמה מתנות השם מחלק? מתנות ומתנות אין סוף. אבל תאריך את המתנה. אחד שנותנים לו מתנה והוא לא יודע להאריך אותה, אז המתנה לא שווה כלום. מתי המתנה מקבלת ערך? שאתה מעריך אותה, וואו, מה קיבלתי. תביא לך שעון זהב, הוא חושב איזה שעון פלסטיק. זה ברכה לבטלה, מה נתת לו? חבל לתת לו. הערך, שתבין מה קיבלת. אנחנו קיבלנו דבר כל כך גדול, מעלה כל כך גדולה ועצומה, גם יהודי וגם... שרנו מתום חלקנו, דרך היית נברא איזה סיני, איזה מדרוב אחד, זרוק לך בעולם שם, בתוך קי, כולך מסתול, שותה כל היום לשוחרה, לא בית, לא אישה, לא ילדים, לא ערכים, לא כלום. מה זה החיים האלה? בואי נה, בחיי עולם נטע בתוכנו. שר בחרבנו קודם, איתן לנו את תורתו. מרן שולחן ערוך כותב, איתן לנו את תורתו, תורה שבכתב. חיי עולם נטע בתוכנו, זו תורה שבעל פה. למה? זה כמו נטיעה. כי נטייה היא גדלה פרה ורבה, כך תורה שבעל פה הולכת ופורחת, כך כותב מרן ויכולת ברכות התורה. כל אחד צריך לדעת, בוא נה, יש לי מעלה גדולה, אני יהודי קודם כל, ואני גם בארץ ישראל, שזה חלום ובן מלאב, שכדי שמחוץ על הארץ, ואני גם שומר תורה ומצוות, שיש יהודים עסקים בארץ ישראל ולא שומרים, בחוץ לארץ ולא שומרים. וואלה, אני שומר תורה ומצוות, נכון שאני צריך להתחזק, אין ספק, כולם צריכים להתחזק, אבל תאריך את מה שאתה עושה. וככה אם אתה ניגש ליום הכיפורים עם שמחה, עם אמונה גדולה, רמה כותב, מי שלא מאמין שיום הכיפורים מחפר לו על עוונותיו, לא מחפר לו. שמעתם? לא מחפר לו כלום. חייב להאמין שיום הכיפורים מחפר. אם לא מאמין, לא מחפר. תבין, היום נקים אותי. היום אני יוצא נקי. וואי, אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל לפני מי אתם מטהרים, הוא מטהר אתכם. ואומר, מקווה ישראל השם הוא שיהיו בצער המקווה מתאר את הטמאים, אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. אני כל פעם חושב על זה. מקווה מתאר, כשהוא מתאר. זאת אומרת, אנחנו ביום הזה טובלים במה, לא במים, בקדוש ברוך הוא אנחנו טובלים. הוא המקווה שלנו. מי המקווה שלך? בורא עולם. איזה מקווה. זה איזה מקווה. אתם חושבים על זה? טובלים בבורא. כיבס השם צועד בנות ציון. מבין על הרעיון. אז כמה אתה צריך להיות מאושר? כמה אתה צריך להיות שמח? וכמה אתה צריך להיות גם... לתת ערך לעבודה של היום הזה, תפילה מהלב, לא למהר לאף מקום, אין לאן למהר, לאן תלך? מה, אתה מהר לסעודה, לשתייה, למה? מה יש למהר ביום הזה? קח את הסידור, תפלל, שים את העיניים שלך בפנים, ותתעם כל מילה, תמצוץ אותה. תהנה ממנה, תהנה מהתפילה, אל תמהר לאף מקום. אל תמהר לאף מקום, אין לך לאן למהר. מה תעשה? תצא החוצה, תפטפט. זה זמן ביום כיפור לפטפט שטויות, לדבר, מה גל ומה גלק, דיבורים, מה היה, מה הלך, מי בא, מי זה. מגיעים ללשון הרב לשטויות. יום כיפור אשרי אותו אדם שיזכה לעשות תענית דיבור. אפילו לא יעשה באמת ממש תענית דיבור. ידבר מה שצריך, אבל שמירה לפי מחסום. תפילה, סיימת, למדת קצת, עוף הביתה, אל תדבר עם אף אחד. לא, אח שלי, חתימה טובה, תחייך לכולם, מצוין.
חפץ חיים כותב. לא חפץ חיים. יש אנשים, איזה חפץ חיים, תראו מה זה גדול לתורה. אומר, יש אנשים, שאנשים באים אליהם, אומרים להם, מה חתימה טובה? אז הוא עושה לו. אבל מה אתה עושה? הוא אומר, מה? בגלל אימת הדין שלך, אתה נותן לחבר שלך להרגיש לא טוב, יש לך פרצוף חמוץ, הוא לא אשם מהדין שיש לך. הוא צריך לקבל ממך חיוך. כבר חתימה טובה, תזכה לשנים רבות. המברך, מתברך. מה אתה קמצן? תברך אותו. באריכות ימים, בבריאות, בנחת. מה שאתה מברך, מה אכפת לך? זה בונוס, זה יורד לשם, חוזר לפה. ואברכה מברכך, זה חוזר חזרה. למה אתה קמצן? לא. זה שאתה חרד בתוכך, איך אומר הבעל חובות הלבבות? הצדיק צהלתו בפניו ודאגתו בליבו. הדאגות שלך תשמור לעצמך. שמחה תחלק לכולם. יכול להיות שהוא בתוך תוכו, הוא כולו, עכשיו, וזו המעלה הגדולה, הוא כולו חרד מהדין, הוא כולו בדבקות בשם, והוא בפחד נורא, אבל איתך, מה חתימה טובה, תזכה לשנים רבות, מעולה, כך צריך להיות. אבל ביום הזה אני לא מדבר דברים שטויות, אני דבוק בקדוש ברוך הוא, אני דבוק היום במעלה הגדולה של היום הזה, ונשגב השם לבדו ביום ההוא, זה יום הכיפורים. ימים יוצרו ולא אחד בהם. איזה יום זה? יום הכיפורים. השטן בגימטריה. הגמרא במסכת יומא. השטן בגימטריה, כמה זה? 364. תעשו חשבון. ה' 5. ש' 300. כמה ביחד? 305. ועוד ת'? ועוד 9. כמה זה? 314. ועוד נון? 364, כמה זה שימות החמה 365, השטן 364, אומרת הגמרא, 364 יום יש לו רשות כתרג, יום אחד, שם אותו במחסן. אתה לא יוצא מפה. יום כיפור אסור לו לדבר. אין שטן ואין פגרה, הוא לא יכול לכתרג בכלל. בנשגב השם לבדו ביום ההוא, איזה יום זה יום הכיפורים. אני והוא שיענה. מה תעשה ביום הזה? אבא עכשיו מקשיב לך, אין מישהו שיפריע. את שמע לו, זה משוגע, זה רשע. הוא סגור במחסן, לא תשמעו, תנו לי לצאת, היה שם. עד אחרי רבנו תם, רוצה כיפור, תן לך לצאת, תן לך לאכול קרואסון עם קפה, ותצא החוצה, שם בפנים. אתם מבינים מה שזה? תהיה מושה, תהיה שמח, אין שטן ואין פגע רע, התפילות שלך עכשיו תעשות דיירקט. ואתה יושב פטפט, אתה מהר לצאת את החוצה, תפלל, זה אוצר, אתה יכול לקבל פרנסה, אתה יכול לקבל בריאות, אתה יכול להציל את המשפחה שלך, בר בינם שנגזר עליו מוות, אתה פודר אותה ממיטה, אבא שלך, אמא שלך, אחיך, אחותך, מי יודע מה יהיה? תפילה! תבין מה שהולך כאן, בוא הנה בן אדם, זה יום שאין כמוהו, אין. יום אדיר בימי שנה, אין רבותיי, אין, תעשו סלדות, אין, יום הכיפורים זה למעלה, לילה, לילה. אז מה אני אעשה ביום הזה? כשאתה תלמד להעריך, שאני אלמד להעריך, שאנחנו נלמד להעריך, ואנחנו נלמד להתבונן, זה עבודה, זה עבודה, צריך לגשת יום-יום, ככה, מעכשיו, מי שלא הספיק עד עכשיו להכניס את זה, להפנים את זה לתוך האיברים, אז להטמיע את זה באיברים, מעכשיו. אתה חושב על זה, אתה אומר, יאללה, נתקרב ליום הגדול, השתבח שמו לעד, אני והוא שיענה, רק אני והקדוש ברוך הוא. אני מדבר איתו, קיבל, והוא נמצא בשלב הכי שהוא נמצא פה למטה איתנו, היום הכי גדול מעשרת ימי תשובה, זה מתחיל בראש השנה, והיום הכי גדול זה יום הכיפורים. והשעה הכי גדולה זה שעת הנעילה. אז ככה כל הזמן אתה מתקרב, ועוד המלך מתקרב אליך, ועוד המלך מתקרב אליך. מה אני עושה בשעות כאלה? על מה אני חושב בשעות כאלה? במה אני מתעסק בשעות כאלה? בתיקון הנפש, בספירת האבונות שלי, ואני מונה אותם. ואני אומר לך, שחוץ שמה, אפילו שמניתי, אם אבוא למנותם, או לבערם, מכלי הזמן, והם לא יכלו, רבונו של עולם. ואם תבקש לצרפני, כי מצרף כסף, לא יישאר ממני מאומה, רבונו של עולם. אתה יודע, אני בשר ודם. אני מודה. מודה ועוזב ברוחם. אז תמחר לי, אני מבטיח, אני אהיה יותר טוב. אני מבטיח, אני אהיה יותר טוב. וזה דברים, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא מקבל אותם באהבה, מחבק את הבן שלו. מחבק אותו, מנשק אותו, ומברך אותו בברכות גדולות ועצומות לשנה טובה. אז לכן אני אומר, רבותיי, למה? אתה כבר נמצא. הבן ישחי כותב, יש אנשים שהקדוש ברוך הוא יש לו ריב איתם. ריב לשם עמהם. מה זה ריב לשם עמהם? הוא אומר, הוא עולה איך נוטה לי ידיים. נוטה לי ידיים, הוא אומר, הוא לא נזהר בהלכות של נטילת ידיים. הוא לוקח כלי פסול. הוא נוטה לי ידיים לא בצורה נכונה. כגון שלא נוטל את עד הפרק,
ואו שמשאיר מקום אחד יבש, הוא לא מסובב את היד בידת הנטילה, הוא לא עושה את ההלכות כמו שצריך, או שיש לו חציצה ביד, כל מיני דברים כאלה. הוא אומר, תראה, אותם אנשים ריב לשם ממים, למה? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, תראה, מילא אם לא היית נוטל ידיים בכלל, אז אתה לא נוטל ידיים, אתה פושע, אבל אתה כבר נוטל, למה אתה לא נוטל כמו בלדה? זה אני אומר, אחד לא בא לבית הכנסת בכלל ביום כיפור בר מיניים, סכן, לא בא, אבל אתה כבר בא, אתה ליד הסידור ואתה לא ליד הסידור, הגוף שלך פה ואתה מרחב, מה אתה עושה? יש מנגינות כל כך נפלאות, כל כך חודרות אל הלב, כנס, אדיר ונאור, בורא דוק וחלד, מי אל כמוך? הדור בלבושו, ואין זולתו. איזה מילים, אתם יודעים, המילים של יום כיפור, מי שמתבונן בהם יחד עם המנגינה, מתרסק. העיקר, זה לא העיקר שאתה שר את המילים. תנסה להיכנס לאווירה הזאת. רבותיי, יאמינו לי, מי שינסה להיכנס לאווירה הזאת של יום כיפור, הוא לא ירצה שהיום הזה ייגמר. אני אומר לכם, לא ירצה. אני אומר לכם, אני כל שנה, כשיום כיפור נגמר, אני מרגיש כזה פספוס. איך זה ברח לנו כל כך מהר? למה זה טס כל כך? אתה לא הספקת ככה. תרגיש את הקרבת אלוקים, את ה... זה כל כך כיף התפילה. הרב, זה ארוך, זה ארוך. אני... מה ארוך? תגיד, אתה רציני? נכון, אסור, כתוב בהלכה, שלקוצרים יאמר השם עמכם ולעשו תורח ציבור. אז לא מותחים את התפילה, אבל מתפללים. לא טייסים. שכן, אמרו, התפללו בראש שנה תפילה שעתיים. איך בשעתיים תפילה של ראש שנה? ביום שבת איך תגמורים? זהו, קוראים ככה. העיקר יצאת ידי חובה. זה בן אדם מסכן זה. תהנה מהתפילה. תהנה מהתפילה, תהנה מהקרבת אלוקים, תהנה מהמנגינה, תהנה מהאווירה, כולם ביחד, עם ישראל, שתבח שמו לאט, כולם אהובים, כולם ברורים. איזה כיף, אווירה של אחווה, כולם ביקשו מחילה אחד מהשני, מרגישים יותר קרבה אחד לשני. מה, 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 כמו מלאכים. לבושים בלבן הרבה מהם. ועומדרים שהם ברוך שם בטחויון בכל רומרם, ולא אוכלים ולא שותים, וגם אין ביניהם לא קנאה, לא שנאה ולא תחרות כמו מלאכי השרת. אז הכל יפה, אז מה? מה תעשה בבית? לאן אתה אומר? אז תשען עוד קצת. מה זה שינה? שינה זה מוות. אז למות. תנצל את היום הזה, תהנה ממנו. חוץ מהנאה הגדולה, זה התפילה הגדולה, והקרבה לשם, והזכות הגדולה שביום הזה יש מענה גדול. כל יום יש מענה, אבל רבותיי, ביום הזה זה וואי, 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 וואי. אי אפשר לתאר מה זה תפילה של עשרת ימי תשובה, ואי אפשר לתאר מה זה תפילה של יום הכיפורים, ואי אפשר בחיים לנסות לתאר מה זה תפילה של שעת הנעילה. ולכן כל אחד צריך להיות ערוך ודרוך, כמו קפיץ. תפלל. תדע לך שאם תפלל בכל רם, יש לך עוד זכות. כשאתה מתפלל ושר עם כולם בכל רם, אז אתה מעורר גם את השני. אתה מוריד דמעות, אתה עכשיו עורר קרול בכי, יערת גם את השני. ויכול להיות שהצלת אותו ממוות. איך? הוא לא שם לב. הוא היה רדום. ופתאום הרבצת איזה בכי אחד, איזה יללה אחת, איזה מנגינה אחת ששברה לו את הלב, הוא התחיל לבכות, ובדיוק בשמיים היה לו איזה גזירה, ובשנייה הזאת שהוא בכה, אתה הצלת אותו, הוא בכה וביטלו לו את הגזירה. אתם לא מבינים, זה ציבור... זה ראשי תיבות, צדיקים, בינונים, מורשעים. זה כולנו יחד, אנחנו עם ישראל. בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה, על דעת המקום ברוך ועל דעת כל הקהל הקדוש הזה, אנחנו מתירים להתפלל את העבריינים. מה אתה רוצה מהעבריינים עכשיו? מי זה העבריינים? עם הקעקועים? ועם העגילים, ועם הרשטות, ועם האופנועים של ארלי דוידסון, מי זה, מי זה? לא, עבריינים זה לא מה שאתה קורא עבריינים, עבריינים זה כל אחד שעובר על דברי תורה, נקרא עבריין. הגמרא אומרת, מי שאוכל דבר רטוב, ולא נוטל ידיים, נקרא שרי למקרה לעבריינה, מותר לקרוא לו עבריין. כי כל מי שאומר על גזירת חז"ל, עובר על גזירת חז"ל, כבר נקרא עבריין. אז... יום כיפור, למה אומרים אנחנו דרים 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 תפלת תפלת עבריינים? כי הגמרא מסכת כריתות אומרת, כל תענית שאין בה מפושעי ישראל, אינה תענית. מה פשוט? תשמע, אם אין פה עבריינים בתענית הזאת, בתפילה, לא התקבלה התפילה. אז צריך לייצר עבריינים תוצרת בדת, שיהיה לנו משהו טוב בשביל הזה, לא? בשביל התעניות, ככה, לקנה עבריינים טובים, שיהיה לנו... מה זה הדבר הזה? הגמרא אומרת, ומה הסימן? בסימנך, בוא תראה. הרי הקטורת שיש בה 11 סמנים. ומה יש בה אחד מהסמנים? חלבנה. מה זה חלבנה?
הלבנה זה סימן לרשעים, זה ריח רע, של הריח נורא והיום. ובכל זאת, חייבים אותה בקטורת. ואם הכהן היה יפה נפש, ובא הכהן ואומר, בוא נושא עולה, חילה, איך אני אביא לך כזה קטורת עם חלבנה שריחה רע? חילה, אני לא שם חלבנה בקטורת. מה הדין של הכהן הזה? אם חיסה רחת לכל סמניה, חייב ביתה. הוא חושב שהוא עשה טוב? חייב ביתה. מה אתם חסר? כשאמר שים חלבנה, תשים חלבנה. אומרת הגמרא, דע לך ככה כתענית ציבור. אם אין שמע את פושעי ישראל, זה לא תענית. מישהו מבין מה כתוב פה? מה הקשר בין סמני הקטורת לחלבנה, רשעים, צריך אותם את העבריינים האלה בתפילה. מה זה עושה? אלא רבותיי, זה עוד פעם מדבר עלינו. אני אמרתי פעם, זה בא לרמז עלינו. שידע עליך, אם אתה עושה תענית ציבור, וכולם מתפללים והכל יפה מאוד, אבל אתה לא הצלחת לגרום לחדור ללב של הרשעים שגם הם יבואו להתפלל, לא הצלחת לקרב יהודים, קח את התענית שלך, זרוק אותה לפח. אתה לא מצליח להביא לפה אנשים שגם הם יתעוררו. זאת אומרת, רבותיי, אם אני מתפלל, אני לא צריך לעורר את החבר שלי, שלידי בתפילה, מה התפילה שלך שבה? דאגת לעצמך? אנחנו צריכים להתפלל בכל רם, כי הכל מעורר את הכוונה. לא יעזור לאף אחד, מי שיתפלל ככה. ומי שיתפלל ויגיד את המילים בכל, זה עולם אחר לגמרי. חוץ מזה גם כתוב שאותיות מחכימות. מי שקורא מבפנים, זה הרבה יותר חזק. זה מעלה גדולה. אז לפחות ביום הכיפורים, מילה במילה, הציבור שר, תשאיר איתם, הציבור אומר, תגיד איתם, תגיד, עכשיו פתאום אתם שומעים, אתם שמתם לב מה זה הבדל שכולם ביחד אומרים, לבין שיש 10 מתוך הקהל אומרים והשאר יושנים. זה נראה אווירת נחיים, וגם זה שאומר כבר אין לו חשק להגיד, הקדוש ברוך הוא אומר, ככה ביום כיפור משבחים אותי הבנים שלי? זה הצורה שאתה צריך להיראות? זה ככה משבחים את המלך? ככה? זה לא טוב. אז הוא רואה שכולם משתתפים, וכולם מתפללים, וכולם צועקים. וואי, ותעל שבעתם אל האלוקים. שתבא, בונות, מה זה הצעקות האלה? הבנים שלך, ריבונו שלך, מה הם רוצים? שנה טובה, רוצים חיים טובים, רוצים לחזור אליך. תביא אותה! שתבח שמו ויתעל אל העל. לכן, אדם צריך לדעת, אנחנו ציבור. ציבור זה חל תלוי בשני. אין דבר כזה אני לבד. ציבור זה כולם ביחד. כל אחד תלוי בשני. אחד עשה טעות, איך כתוב שמה? כשעם ישראל יצאו למלחמה, יש שם הכהן משוח מלחמה שהיה אומר להם, וניגשו השוטרים ודיברו אל העם, מה הם אומרים להם? מי האיש אשר בנה בית חדש? מי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה? מי האיש אשר נטע כרם ולא חילול? לך ישוב לביתו פני ימות במלחמה וישחרר חללנו. אז מי האיש? ירא ורך הלבב. למה? למה ישוב לביתו? הלך וישוב לביתו ולא ימס את לבב יחב כלבבו. רבותיי, אחד. שיש לו לב נמס, הוא מפיל את כולם. אחד שלא מתפלל בכל רם, הוא מקרר את כל האמבטיה. דעו לכם רבותיי, אל תהיה עמלק שמקרר את האמבטיה, תהיה זה שמחמם. אל תהיה עצלן, רבותיי, אנשים עצלנים. תראו אותך, אני צל. מה אתה אומר, אתה צל? כל הכבוד, למה אני, מה אני עושה? מה אני לא צל? כולם צלים. אז אף אחד לא יתפלל. אז מה אתה שונה ממני? תרים את הקול שלך. שמעו אותך, שמעו אותו, שמעו אותו. מיני ומיניך התקלה סילה, וואו. אתה עובר ליד בית כנסת, אתה שומע כולם שרים, הלב שלך נופל. אתה עובר ליד בית כנסת, אתה שומע 4. איזה תפילה זה. איזה אווירה מתה. אף אחד לא רוצה להתפלל שם. כולם מטבע הדברים, לרדמים. אנחנו, יש לנו טבע, שאנחנו נדבקים מאחד מהשני. תראו גם בלימוד תורה. אם כל בית המדרש לומדים, כולם יש להם חשק ללמוד. כולם מתבטלים. אפילו 2 שרוצים, לא צריכים. יש לנו טבע. אנחנו, בני האדם, נשאבים לאווירה שסובבת ואופפת אותנו. זה ככה בן אדם. אז אשרי אותו אדם שהוא זוכה להדביק את האחרים ברשפי אש קודש, בתורה, בעירת שמיים, בתפילה. אבל אוי לו לאותו אדם שהוא מקרר את האמבטיה. למה אתה מקרר את האמבטיה? תחמם אותה. היה אומר הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום, היה אומר, דע לך, מי שיכול להגיד, רב שיכול להגיד דברי כיבושין, להגיד מוסר ביום הכיפורים, בתפילות, בפרט בפני הנעילה, ולא אומר, הוא עובר על איסור דאורייתא שלא תעמוד על דם רעיך. למה? מרעת כדי כך. שיכול להיות שיש מישהו שם, כמו שאמרנו עכשיו,
יש עליו איזה גזירה והוא לא יודע, אבל זה שאתה חיממת את הלב שלו והוא התחיל להתפלל בכוונה, הצלת אותו. שהוא התפלל ומחקו לו את הגזירה הרעה שהייתה צריכה לנחות על המוח שלו. אנחנו ראינו במירון 45 איש שנפלו שם ומתו. תהיה נשמתם צורה בצורה חיים. שלא תקום פעמיים צרה. זה פעם האחרונה שעם ישראל ראה דברים כאלה. וכמה כן ניצלו? שכבר נדחסו ונרמסו, ברגע האחרון קמו. מי יודע איזה תפילה עמדה להם? מי יודע עוד כמה היו צריכים להיות שם ובכלל לא הגיעו, השם ענה אותם שלא יגיעו לשם. מי יכול להבין, רבותיי, מי יכול לראות מה נעשה למעלה? במופלא ממך אל תדרוש, אנחנו לא יודעים. אבל אתם לא מבינים, לפעמים איזו תפילה רצינית אחת שהוא הרביץ שם בראש השם, בכיפור, עשה פום! זה הציל אותו. ברגע האחרון, והציל הלחוצים. והציל הלחוצים. אז מה? שווה להתפלל בכוונה, יום אחד אתה משקיע, שנה שלמה אתה אוכל פירות. אז התאמצת ביום כיפור. אז התאמצת. אתה יודע מה? אני מסכים איתך, היית גם עייף. וגם התאמצת, וגם אתה עצם, וגם אתה בכלל יותר חלש מאחרים בצום. לפום צער רג, עד רבה, תפילה שלך עכשיו, תתקבל. למה תשאל? למה תחלום? בלל, תתאמץ. אל תחפש כולות. אני אומר לכם, רבותיי, מי שחפש להקל מעל עצמו, מפסיד. תאר לך עצמך שאומר לך בעל הבית, שמע, אם אתה עובד ואתה מתאמץ קצת, אתה סתם עובד בכליל, 20 שקל שעה. טיפה אתה יותר מתאמץ, 50 שקל שעה. טיפה יותר מתאמץ, זה 200 שקל שעה. תאמץ הרבה, 10,000 שקל שעה. אני מתערב איתכם, אתם רואים, על הדקה הראשונה כולם מזיעים. אף אחד לא, אין אחד נשאר יבש, כולם מזיעים. מה יש לך? זוז, אל תדבר איתי, אל תדבר איתי, אל תשגע אותי. 10,000 שקל, תגיד, משוגע, תן לי לעבוד. למה? יש פלוס. חבר'ה, כסף לא יועיל הון ביום מברא. בר מינה, אדם שיש לו צרה שיביא את כל הכסף לא יעזור לו. פה לא מדבר על כסף. זה גם כסף וזה גם בריאות, שבריאות אי אפשר לקנות. זה בריאות, זה חיים שאי אפשר לקנות את זה בכסף. זה ילדים שאי אפשר לקנות ילדים בכסף. זה הכל. הכל, הכל, בכל, בכל, כל, תלוי ביום הזה, שנבין. כל אחד צריך לקחת את עצמו ברצינות ולהבין, בואי נה, זה לא משחק ילדים. איך אמר פעם אחד מגדולי האדמו"רים? הוא אמר, יום הנישואין של האדם, תקשיבו טוב, יום הנישואין של האדם מחפר, מחפר, כמו 70 ימי כיפור. זאת אומרת, כמו כל הכיפורים שהאדם יעבור, אם חיים 100 שנה, כמו 100 כיפורים. זה המעלה של היום הזה. הוא אומר, ומה אנשים עושים ביום הזה? נוסע על טייל, הוא הולך לצילומים עם הקלה, הוא אומר, תראו מה זה. יום, הוא אומר, יום הנישואין זה יום גדול ועצום, כמו כל ימי כיפור שיחווה בחייו, רק חבל שנתנו את זה לילדים קטנים. שמעתם? אז גם אני אומר, יום כיפור הוא יום ענק, רק לצערנו, כנראה שלפעמים אנחנו מתנהגים כמו ילדים קטנים, לא יודעים, אני עייף, אני צמא, אני רעייקור, אני קודם להתפלל במניין שמסיימים, אתה רציני, אתה מבין מה אתה הולך להרוויח פה? שאתה מתפלל במקום שיש שם חזן ירא שמיים, ויש שם תפילה מעומק הלב, ויש שם מישהו שיודע להגיד דברי תורה, קנית את העולם שלך. אבל אני מחפש עכשיו הקלות, הכל הקלה, היא באה לחשבונך אחר כך, אתה הפסה את זה. רבותיי, הדברים שהרב כותב פה, שאני מתבונן על הגדולה, זה המעלה של הספר הזה, להתבונן כל הזמן רק על הגדולה. מי אתה? מי אבותיך? איפה אתה חי בארץ ישראל? תעלה עוד למעלה ולירושלים ולבית המקדש, וכשאתה מתפלל לכוונה שלך והמוח שלך שמה, והיו עיני וליבי שם כל הימים. וואו, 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 תראה לאן אתה נוסק, בן אדם. תראה לאן אתה יכול להגיע. ואתה מתעסק לי בשטויות. אתה עושה לך חשבונות של דקדוקי עניות, תראה, מה אתה עכשיו? תאמין לי. שאתה עוד לא תעשה ככה, אמינו לי, עכשיו אני מדבר איתכם, עוד שנייה תראה, אנחנו אחרי כיפור, ועוד שנייה אנחנו אחרי סוכות, ושנייה אחת פתאום תראו פה הושענא רבה, וכבר מורידים את הלולבים מהידיים ועושים עקפות, ונגמר, והולכים לישון, ושמחת תורה, ואנחנו אחרי החגים, בום! אנחנו בחנוכה, וזה עף בשנייה, מה? מה נשאר לך ביד? מה נשאר לך ביד? התפילות שהתפללת. זה ילך איתך כל השנה. התפילות הללו, רבותיי, התפילות הללו, אני אומר לכם, ילכו איתך כל השנה, והם ירימו אותך. מלבד התוצאה הרוחנית והתשלומים שהקדוש ברוך הוא משלם על תפילות כאלה, ההתרוממות שלך היא אחרת. אתם יודעים, פעם מישהו שאל את הרב שלו,
כבוד השאלה איפה הוא שאל אותו. לא, תגיד לי, כבוד הרב, אני לא מבין מה זה כל המשחק הזה. אחינו כולם, כולם יודעים שזה משחק מחור מראש. מגיע, כל השנה אנחנו משתגעים, עושים שטויות, עושים עבירות. מגיע אלול, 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 סליחות, עולים, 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 ראש השנה, וואו, עשרת ימי תשובה, כיפור זה הילה, וואו! ואיך שזה נגמר, יורדים, יורדים, יורדים עד שנה הבאה, ועוד פעם, אלול, רכבת הערים, כל הזמן עולה ויורד. אז למה צריך את כל זה? הרב מהילה בסוף אני ארד. אז למה צריך את זה? שאלה יפה. אמר לו הרב, תראו איזה תשובה יפה, תאר לך שלא היה כיפור חלילה ולא ראש השנה, וכל הזמן היית רק יורד, איפה היית נעצר? אמר, אז לפחות כל פעם אתה עולה יורד, אבל לפחות יש לך גם עלייה, ואז שאתה יורד אתה גם לא יורד גם לאותה נקודה שהיית פעם, אתה עוד נשאר באיזה גובה ועוד פעם אתה עולה, אז כל פעם תבעת עוד טיפה, עוד טיפה, בסוף אתה למעלה. אבל דרך שלא היה כיפור וכל הזמן היית רק... לאן היית מגיע? זו אמת לאמיתה. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הרווח של הימים הללו, רבותיי, הוא רווח עצום ונורא והיום, רק חבל שנתנו אותו לילדים קטנים, אפשר לקרוא לזה ככה, יכול להיות שכן. בואו נהיה ילדים גדולים. בואו לא נהיה ילדים קטנים וניקח את זה, ונלמד תורה בהתמדה, ונתפלל בכוונה, לא רק ביום כיפור, עכשיו, עכשיו, מי שלא יתפלל לערבית, עכשיו בוקר את הערבית ונתפלל בכוונה, אחר בבוקר את השחרית כמו שצריך, המנחה כמו שצריך, וכן על זה הדרך, עוד ובסליחות, ועם דמעות אתה אומר וידוי, תוריד דמעות, אל תפחד. תנסה, לא מצליח, אז לפחות תעשה קול בכי. אפילו שזה קול שאתה מזייף קול של בכי. גם זה עובד, שנאמר כי שמע השם קול בכי. לא משנה, תעשה משהו שאתה מראה. לא, לא, מה זה משחק? לא, זה לא משחק, זה אמת לאמיתה. אני רוצה את השם. היי, יש עליי מעמסה? זה עורלת הלב, זה השעור שבייסה מעכב. אם הוא לא היה פה, אני הייתי בגבעים עליונים. מה אתה רוצה ממני? אני מגלה דעתי ורצוני שזה מה שאני רוצה. תראו מה אנחנו אומרים שם באתרת כללות. ועוד הרי אנחנו מתנים שכל מחשבה וראותה דליבה וערעור שיש לנו נגד עבודת הבורא, אנחנו מבטלים אותו ביטול גמור, חרס הנשבר, דבר שאין בו ממש, ואנו מגלים דעתנו שאין רצונו לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא. מה זה כל הגילוי דעת הזה? זה אני. ריבונו של עולם, אתה רוצה לדעת מי זה רפאל? אתה רוצה לדעת מי זה רועי? אתה רוצה לדעת מי זה דוד? מי זה שר? מי זה משה? מי זה אברהם? מי זה יצחק? זה אני. אני זה זה. אני רוצה אותך. כל הדברים השאר אני מבטל אותם, אני שונא אותם. יש יצר הרב, שגע אותי. אבל זה לא אני. זה לא אני. אל תראו לי שאני שחור עד ששזפת נהיה שמש. אני בעצמי לבן. השמש עשתה אותי כושי. מה אתה רוצה שאני אעשה? אני מצד עצמי לבן. שמש, אומות העולם, יצר הרע, השחירו אותי וקלקלו אותי, נכלכו אותי בעוונות. אני רוצה להיות טוב. רצוננו מהווינו לעשות רצון בוראנו. זה מה שאנחנו רוצים. זה גילוי דעת נורא והיום. זה חביבי, אין על זה תשובה, זה קל ועל זה פרחה שאינה עליה תשובה. מה תגיד על זה? אני רוצה להיות טוב. דרך הבן שלך בא מחר, אבא, תדע לך שאני אוהב אותך, אני רוצה לעשות טוב. אני כל כולי אוהב אותך. אני אוהב אותך, אבא. זה שתראותי לפעמים עושה טעויות, אבא, תסלח לי מראש הלך. יש לי כל מיני בלבולים, יש לי כל מיני זה, אני אומר לך, אבא, אני מבקש מחילה. יש דבר כזה שאבא לא יקבל את הבן שלו. וזה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שעליו נאמר, אבא עוד לא מבין את הבן שלו מי יודע מה. הוא מבין אותו ולא מבין אותו, זה משוגע זה. אבל הקדוש ברוך הוא, כי הוא ידע יצרנו. הוא יודע מה אתה עובר. הוא מבין מה זה יצר הרע. אז אתה צריך לדעת שכאן אתה עומד מול בורא עולם שהוא מכיר אותך, והוא יודע אותך, והוא ברא את היצר רע, והוא ברא אותך, והוא יודע איזה אחד מטורף הוא שלח עליך. אז הוא מבין אותך. אז אנשים לפעמים לא מבינים את עצמם, וחושבים שכמו שהוא לא מבין את עצמו, גם השם לא מבין אותו. הוא בתסביך עם עצמו. אתה חושב שכשהוא נמצא גם בתסביכים, יהיה מהבול. הוא אין לו תסביכים. הוא רואה אותך, הוא יודע, בוא הנה, זה בן אדם, יש לו יצר רע, בסדר. זה עצם העובדה שהוא אומר לי שהוא רוצה להיות טוב, זה כבר טוב. זה כבר דבר נעלה. זה שהוא אומר, חטאתי, שהוא מנשק אותך. עביתי, וואו, פשוט, איזה צדיק. אני אוהב אותו. אתה אומר מילים שאותך הם קוראות, ואתה כשב חוי המסורת לא שמחה גדולה, למעלה בשמיים. לכן צריכים לדעת שהווידויים הללו, שאנחנו מתוודים ביום הכיפורים, שמסך הכל 10 וידויים, כל תפילה 2, שחרבית 2, שחרית 2, מוסף 2, מנחה 2, ובנעילה 2, סך הכל 10 וידויים, כנגד 10 פעמים הוויה שהיה מזכיר כהן גדול, וגם כנגד 10 מאמרות שבהם נברא העולם. 10 מאמרות נברא בהם העולם.
אז זה דבר גדול ועצום. צריכים לדעת שאנחנו ביום הזה, חביבי, דבוקים במי שאמר והיה העולם. ב-26 פעם אנחנו עוברים, ויעבור השם על פניו ויקרא. 26 פעמים כמניין הוויה ברוך. כל ביום הזה זה הכל פילי פלאות. הכל זה סודות עליונים ונוראים. אנחנו לא יודעים סודות. אנחנו, אין איתנו יודע עד מה. על פשט מלבר לפחות, אני יודע שהמעשים שלי עושים פעולות גדולות. מעשים שלי עושים פעולות גדולות. איך תדעו איזה ניסים? ניסים, ניסים, אתם לא מבינים. 4-6 מחבלים ברחו עם מח שמה. תפסו 4, ברוך השם, לא הראו ולא השחיתו. וגם אחר כך היום שמעתי, איזה נס, זה מטורף. בתים נופלים, מה זה זה? בית בחולון קרס, זה מטורף. והצליחו להוציא את האנשים שקלטו, סקנים יצאו ערומים, בצד אחד חיים, אבל לא רשו להם לקחת מהבית סיקה. אנשים עכשיו בחוץ, חוץ מהבגדים שעליהם אין להם כלום. אתם מבינים מה שזה? אתם יודעים איזה גזירות אלה? זה זוג עם ילד, זה זוג עם שני ילדים, זה ניצול שואה. מה העירייה הביאה להם? 5,000 שקל לכל אחד. מה יעשו אם קנו איזה דגים לחג? מה יעשו עם זה? אתם מבינים מה שהולך? זה גזירה שבשמיים המתיקו להם אותה, ברגע האחרון אומרים, אתה יודע מה? יאללה, תשאיר אותם חיים, הבית תלך וכל הרכוש ילך. אתם יודעים זה? זה מכה נוראה. בצד אחד הוא חי. אבל מצד שני, תגיד לו, אתה יודע מה, אחי? וואלה, תגיד תודה שאתה חי. הוא ייתן לך בוקס. הוא לא מבין מה אתה אומר. אין יותר יצא את חברך בשעה שמתו מודע לפניו. אתה יכול לדבר, אבל הוא הסובל. הוא עכשיו לא מבין, הוא לא מבין מה זה למות, הוא לא מבין מה זה להיות נכה. הוא מבין שעכשיו הוא בצרה שאין לו אוכל, אין לו בית, אין לו קורת גג, הוא הולך להתקלח בים בסכן. הוא לא יודע מה הולך איתו. אתם יודעים איזה גזירות, השם יצילנו, ובתוך הגזירה אתה רואה את המתיקות של הדין גם כן, המתקת הדין, אבל הם נשארו חיים. אתה רואה, היום שמעתי בירושלים גם כן, עמי ציפר לי. אומר בירושלים, בא איזה מחבל עם מח שמות, דקה שני בחורי ישיבה, מישיבת חברון כמדומני. אבל ברוך השם, הם פיצצו את המחבל, ריסקו אותו. שברו לו את העצמות, נדרלו אותו. והם מנעו בזה שהוא לא עשה עוד פיגועים, אבל הוא פגע בהם. אבל אתה רואה בו, הנה, מה הולך? צערות בלי סוף, כאילו. אתה לא יודע כבר איפה לתפוס את הראש שלך. וכמה דברים שקורים, זה מטורף. כולנו צריכים לדעת, רבותיי, הכל תלוי בנו. עכשיו זה הזמן, אם אנחנו רוצים שנה הבאה יותר טוב, והרבה יותר טוב, אנחנו רוצים הכי טוב, אנחנו רוצים למחוק את כל הדברים הרעים, זה הזמן. רבותיי, זה הזמן. לא הבחירות ישנו לנו את החיים. קשקושים. לא הבחירות ולא הזה. בבחירות ודאי שמגיעים והם מגיעים, צריכים לעשות את שלנו, ודאי, לבחור בתורה ולעשות מה שצריך. אבל לא זה מה שישנה לנו את גזר הדין. מה שישנה גזר הדין, רבותיי, יום הבוחר זה יום הכיפורים. תראו לכם, יום ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום הכיפורים, זה יום הבוחר. אתה בוחר בטוב? תרביץ. תן פה את כל הכוח שלך. תתאבד על היום הזה. אתה שומע מה שאני אומר לך, תתאבד על היום הזה. אם אנחנו נעשה את זה, רבותיי, גם השמיים הם לא הגבול, לאן אנחנו יכולים לנסוק. לאיזה דברים אנחנו יכולים להפוך מידת הדין למידת הרחמים. ממש מהקצה אל הקצה. צריכים לדעת להאמין בזה, באמונה שלמה, שאנחנו יכולים לשנות את מציאות העולם. כיפשו אותו, לשנות את כל העולם, לטוב. הכל משתנה מרע לטוב. והקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, שנזכה כולנו בעזרת השם להתחזק. באמת לקחת את יום כיפור בתור מנוף גדול, להתעלות איתו גם ברוחניות וגם בגשמיות, על ידי התפילות שלנו יהיה טוב בגשמיות לכל כלל ישראל, וגם ברוחניות, וגם על ידי זה עוד רבים מעם ישראל ישבו בתשובה שלמה, מתוך טוב, לא מתוך צרות, מתוך הבנה, מתוך הכרה, מתוך טוב, כמה טוב השם. ריבונו של עולם, תמנו מראות השש כוחנו מצרות. ראית כמה צרות היה, חזרו בזה בתשובה, ריבונו של עולם. עם ישראל עכשיו נמצאים בתקופה שהם צריכים מה שנקרא הבראה, אחרי כל הצרות, הבראה, ולהכיר, לראות בטוב השם. ואז כולם, וואי וואי, השתבח שמו לעד, כולם ירימו עיניים למעלה ויאמרו, השתבח, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נעדר בקודש, כמו שהיה בקריאת ים סוף. נזכה לגאולה שלמה.